שלום, כאן איתמר מהבלוג טסלה לא מילה גסה. אפשר לראות בגרסה האחרונה שאומנם מוגדרת כמיינור פיקס, אבל אם אנחנו נסתכל פה על המסך הקטן של הצריכת חשמל, אז הנסיעה האחרונה שלי לא כתוב כמה זללתי סוללה, כמה קילוואט שעה אכלתי מהסוללה, אלא כמה זמן נסעתי, שזה לדעתי זה יותר נחמד, יותר נכון. סוף בדרכים טובות, תודה רבה.